סוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60. טור לקרן. אז הנה הקרן הראשונה של ביתר, איציק זוהר, חמישה צהובים, עכשיו שישה קופצים בתוך הרחבה, הוא מנסה להגיע לקוביקה, וזה נכנס! קוביקה קפץ שם על הכדור, גם ההגנה של מכבי חיפה קפצה, וזוהר רושם את השער הראשון כבר בדקה השמינית. ודלסניקוב משתמש באמסלם. זוהר בפעם רוסו רואה את זה, רץ להפריע לו, זה לא מפריע לאמסלם להגיע להזדמנות נוספת, ברגל ימין 2-0. ואין שחקני הגנה של מכבי חיפה, וגם זה שיש הוא עובר בקלות ומכניע את ז'אנו. גם בעונה שעברה אמסלם כבש כאן נגד מכבי חיפה, הוא עושה את זה גם השנה. וביתר 2-0. רפי כהן ייכנס, ערן לוי יצא, ועל מה שעה בחדר הבשה של חיפה, עוד מעט. נכנס את הכדור פנימה לקטן, בא לקבל חזרה, ורוסו בפנים. 2-1. רוסו מתחיל, קטן ממשיך, ורוסו לא טועה מול קורנפן. והפעולה הראשונה הרצינית של ג'וואני במשחק הזה, מגיע מול קורנפן, ובקור רוח נכנס את הכדור. ניב קטן, רפי כהן, עדיין רפי כהן, והוא כובש! שוויון 2! לבד בתוך הרחבה, כאשר היה נדמה ששני שחקני הגנה של ירושלים מצליחים להוציא לו את הכדור, רפי כהן עובר אחד, עובר את השני, ומשחיל את הכדור בין הרגליים של קורנפיין. זנברג סדר יוצאת יניב קטן על חרמון, קטן עובר אותו, אבל חסרים לו שחקנים בתוך הרחבה, וקטן 3-2! איזה שער של רפי כהן! איזה מהפך מדהים של מכבי חיפה! 3-2, רפי כהן עם השני שלו, עד היום יש לו שער ליגה 1 העונה, והיום תוך 4 דקות יש לו 2. טלסניקוב, תקף נלך אליך רוני כדי לספר לנו מה קורה, בינתיים הקרן, הוואט משמיט את הכדור, ופררה לוקח את הביתה, עוד ניסיון אחד של פררה, מליקסון עם הכדור, מי יבוא לנגוח שער! ארבטמן! 3-3! שני הצעירים של ביתר ירושלים עושים את המשחק הזה, את השער הזה, הבישול של מליקסון, הנגיחה של ארבטמן. הוא הולך אל ז'אנו. וזוהי עבירה של ארבטמן. חכה חכה, כמו שהמשחק הזה מתפתח, אני לא פוסל כאן. לא גמרנו כאן את השערים כנראה. הנה רוסו. הנקיחה עכשיו! רפי כהן! 4-3! טעות של קורנפיין שמגיע אל הכדור, אבל רק מלטף אותו. יש כאן פספוס של קורנפיין, ומלכתחילה רפי כהן עומד ברחבה ללא שמירה. בוא נגיד שביתר ירושלים לא ממש מרוכזת. סמיילביץ', תראו את המהירות שלו, הכדור שלו, פתאום כל ההגנה של ביתר ירושלים רצה אחריו, ומפה ושורק לסיום.